ברוכים הבאים לערב ההשקה של מועצת הנוער העולמי של ירושלים 2010. אני רוצה לברך את כל הנציגים החדשים שלנו, על הניצחון שלהם בלילה הלבן, ביום בחירות, אז נצל. ובואו נראה מה היה לכם היום, בואו נזכיר לכם איך הכל התחיל. המועצה כדי לחזק את המועצה, להעצים אותה, לייצג את הספר יותר טוב, וכדי לידע את בני הנוער בירושלים שיש למי לפנות, שהם לא צריכים לשבת ולסבול את כל הבעיות שלהם. כל אחד מבתי הספר ערך היום יום בחירות. בואו נראה מה היה היום. שהמתמודדים השאירו כל כך הרבה מקוריות והמאמץ והקמפיינים שלהם, כי באמת היה פה דברים מאוד מאוד יפים. וכעת, לעשות אווירה קלילה יותר, אני רוצה להזמין לשיר נוסף את וונקה סטנה. תודה רבה לראש העיר מר ניר ברקת שהצטרף אלינו כעת. כעת, אני יוכל ליהנות במוזיקה משובחת? יאללה, שחקו אותה. טוב, אז השיר הבא שננגן, שמו פשטידה.
זה לא מה שאת חושבת, פשוט החלתי בשביתה. Yeah.